ברוכים הבאים לפרק השני בפודקאסט מורידים נעליים עם רומא יחפן. והיום אירחתי את גיא פליקס ברוט, ניצול תאונת דרכים קטלנית בילדותו, בה איבד את אביו ואחת מאחיותיו. גיא טער אחר משמעות החיים מאז שהוא זוכר את עצמו. במהלך חייו התמודד עם טראומות רבות, ומכנה את היכולת לחיות עם תוצאות הטראומה. כללכת אל האור. גיא מאמין כי החיים יכולים להיות שלווים יותר ורבה משמעות לנו ולסובבים אותנו. גיא משלב בעבודתו הנחיה חווייתית להעמקת והעצמת ההתנסות. הוא מבין לעומק את החוויה. המשחוק והגוף ככלי למידה. לגיא שני הישגים ראשונים מסוגם של אתלטיות והתנדבות הכוללים עשיית ג'אגלין במהלך חצי המרתון של אליפות העולם בטריאטלון, חצי איירונמן, והשלמת טריאטלון איירונמן שלם בעודו יחף. אז בואו נתחיל. חבר'ה ברוכים הבאים לעוד פר בפודקאסט, מורידים נעליים עם רומא יחפן, והיום אני מארח את גיא. פליקס ברוט. תודה שעזרת לי עם השם המשפחה. שם משפחה היחיד בעולם. אם יש לך שאני גרוע זה שמות, וכל אחד שמגיע לפה, אני שואל אותו, איך הגעת לפה? השאלה עם איזה נעל או דבר כזה. אה, אני לא הגעתי לפה עם נעליים. מעולה. אני הגעתי פה יחף, אפילו דילגתי פה בין הגדרות, כי בתל אביב לא מאמינים במעברים בין הרחובות. אז מוצאים דרכים לעבור בין רחובות מקבילים. אז גיא אפילו לא צריך להוריד את הנעליים שלו, כי הוא בא יחף, אבל אנחנו בחורף, כמו שאתם שמים לב, אנחנו פה עם פליזם. אז מה שמת על הרגליים בכל זאת? אה, עכשיו יש גרביים שאימא שלי סורגת. תראה להם את היצירת אמנות. כן. אז אם טיפה יותר קר, אז אני שם אותם, כי בישראל לא כך מאמינים בחימום, ויש בלטות. Uh, זה רק בתוך הבית, אבל ככה אני הולך לחיפה, הכי קל. לא, גם אם נרטבים, מתייבשים, הכי קל. גיא, uh, אז תספר לנו קצת uh, מה אתה עושה בחיים, ואיפה אתה ביקום שלנו, ואחרי זה גם נצלול לאיך הכרנו, ומה אנחנו עושים פה היום. סבבה. Uh, אז מאז שחזרתי לארץ, שזה לפני שנה ומשהו, גרתי 22 שנה במדינת ניו יורק, איזה שעה ומשהו צפונה אבי uh, אני מרצה. אני מרצה בעיקר על נושא של התמודדות עם טראומה. היחפיזם זה גם חלק מזה, התמודדות עם טראומה וגם אני קורא לזה ללכת אל האור, איך להיות בן אדם חופשי, מאושר, אה, לעבור כבר ללבל אחר של קיום ומודעות. אני גם יזם חברתי, אני עובד על כל מיני פרויקטים שאמורים לעזור לחברה, אבל בתור יזם חברתי זה כמו הייטק, רק לחברה, אז אפשר להרוויח מזה כסף, לא טונות, אבל אפשר להרוויח מזה כסף וגם לעזור לחברה ולקהילה. ואני גם מנחה סדנאות, גם בקשר להרצאות שלי וגם אני מנחה סדנאות שקשורות לפעילות אינטראקטיבית. בארץ קוראים לזה ODT, Outdoor Training, או or Organizational Development Training. לזוז, בקיצור, כל מה שקשור ללזוז. ואתה מחזיק בשני שיאי עולם של אכפניזם. כן, אחד, אה, בגלל שלא הערבתי את גינס באף אחד, אז אני קורא לזה שני הישגים ראשונים מסוג, מסוגם בעולם. זה שקשור ל... ליחפיזם, כמו שאני קורא לזה, או ליחפנות, עשיתי לפני שנה וחצי, עכשיו, ביולי 22, עשיתי טריאטלון, איש ברזל, איירון מן, יחף, הכל. מטורף. כן, בהחלט <תורף> היה הישג מטורף. וארבע שנים לפני זה, באליפות העולם של הברנד איירון מן גם, אבל בחצי המרחק של האיירון מן, אז... עשיתי, זה גם היה פעם הראשונה בעולם שהוא עשה כזה דבר, עשיתי ג'אגלינג, או ג'וגלינג זה נקרא, שזה ג'אגלינג וג'אגינג, יש לזה שם, תאמין או לא, בחצים, כמעט בכל החצי מרתון של החצי איירונמן באליפות עולם בדרום אפריקה. מה היה יותר קשה? אה, וואלה, שאלה טובה. שמע, איירונמן היה יותר קשה, <laughs> כי היה פשוט כפול במרחק, היה ארוך, לקח לי כמעט 17 שעות, אבל וואו. אני כשר. זה הגיע <laughs> לפני 17 שעות, אמור לעשות <laughs> את זה מתחת ל-17 שעות. עשיתי <laughs> 16, 49, 25. בחצי מרתון היה קשה, שמע, לרוץ ולעשות ג'אגלינג זה מאוד מעיף את הידיים. כמה אחרי... זמן התאמנת על דבר כזה? איך מגיעים לרמה כזאת בכלל? איך רצים ועושים ג'אגלינג? <laughs> קודם כול, עושים ג'אגלינג, <laughs> אחרי זה עושים הרבה, אחרי זה עושים את זה בהליכה, ואז מתאמנים בריצה, ואז משלבים. אז אה, התאמנתם, אתה יודע. מתי עשיתי את החצי איירון מן, עברתי ביוני 18? איזה חודשיים התאמנתי, זה כל מה שהיה. אני אגיד לך למה, כי פשוט הגעתי לאליפות עולם הזאת, עם כל הרוצחים האלה מכל העולם, לא רוצחים ממש, אתה יודע, אבל אנשים מכפוףים, עם אוניות, עם אופניים של זה עשרת אלפים דולר, חלק מהם. והנה אני מגיע, הפורצים, אתה יודע, בפוקס. וזה היה חלק מעוד תחום שאני עושה, שנקרא אתלטיקה התנדבותית. זה שילוש של אתלטיקה והתנדבות. אז כשעשיתי את זה שם, עלה לי רק חודשיים להתאמן, כי התקבלתי ולימדתי ילדים במדינת ניו יורק ובדרום אפריקה, שניהם בפנימיות לילדים עם משפחות קשות יום. איך לעשות ג'אגלינג, הכנו כדורי ג'אגלינג, איך לעשות ג'אגלינג, והם חתמו לי על החולצה של, ה... של האופניים, הג'רזי. ואז הם כאילו רצו איתי, ובצורה פולנית גם אמרתי להם, תשמעו, אם אני יכול לחוץ חצי מארטון וג'אגלים, אתם יכולים לפחות ללמוד. ולאיירון מן זה היה, בגדול, שבע שנים, בקטן, חצי שנה זה אמור לקרות יותר, אבל היו התבטלויות וזה, ואפילו הגעתי לפודקאסט שלא רואים, אבל מי שיסתכל, אז עם החולצה המייצגת, אז כן. של השיא של איירון מן. של השיא של איירון מן, כן, יחף. מטורף. כן. וזה לקח הרבה יותר זמן להתאמן לאיירון מן כדי לצ... לצלוח אותו יחף? כן, הייתי צריך... הלכתי כבר יחף, אני יחף כמעט כל הזמן מאז תחילת הקורונה, זה מרץ 20, פשוט לא הייתי צריך לשים נעליים יותר. למה לא בעצם? לא במשרד והכול. למה בעצם? מה קרה אז בקורונה? פשוט לא הייתי צריך לעבוד במשרד יותר, אני תמיד אהבתי ללכת בלי נעליים, mm -hmm. אני איזה קיבוצניק בנשמה, על אף שאני... חיפאי, <laughs> מחיפה, אז הייתי הולך עם הכלבה שלי, וכל זה תמיד יחף. שלא הייתי צריך ללכת למשרד, אז לא הייתי צריך לשים נעליים. והיה אביב, ובדיוק קראתי על Earthing, כל העניין של קרקוע, וקראתי Born to Run, והייתי יכול לעבוד מהבית. אז זה היה כזה סערה מושלמת, שלא הייתי צריך לנעול נעליים. ואז הייתי אמור לעשות את ואז שבאתי לעשות את ה... שנה וחצי אחר כך. שנתיים וחצי, סליחה. כבר לא ידעתי לרוץ עם נעליים. הייתי מתנדב בצער בעלי חיים, שהייתי הולך עם הכלבים, שם הייתי נועל נעליים כי בוא, פיפי, קקי, כלבים. וכשהייתי רץ איתם הייתי נופל. הייתי ממש נופל, אז כבר לא ידעתי איך לרוץ עם נעליים. אז התכוונתי לעשות את ה-Aaron אמרתי, טוב, ברור שאני רץ יחף. <אז> אני כבר לא יודע איך לרוץ רגיל. אז אני חושב שרצתי איזה שנה אולי, כבר בטוח חצי שנה. אז אמרתי, טוב, אני הולך לסחוט יחף, כמו כולם, הריצה היא יחפה. אז בואו, בואו נוסיף את האופניים. אז מה שעשיתי, קירקעתי את האופניים, הוספתי להם כבל הערקה. עכשיו, זה לא הערקה מושלמת, כי זה נגרר על הקרקע, אבל זה יותר טוב מכלום, גם חלק מהגימיק. זהו, עשיתי את הכל יחף. הפדלים מיוחדים. הפדלים היו שטוחים, כמו של ילדים. Mm -hmm. והיה להם כבל הערקה, אז הרבה אמרו לי, אפילו לא שמתי להם את הרצועות האלה שמחזיקות את הרגליים. אמרו לי, למה אתה לא שם את הרצועות? אתה מאבד את כל העלייה, את המומנט של העלייה. אז אמרתי, רגע, עכשיו יודעים שבזחיית חתירה יש את המנוחה הזאת, אני לא זוכר כל מיני שיטה הזאת. אז שם נחים. וגע, אפילו בטור דה פרנס, באופניים, הם מנערים את הרגליים, יוצאים מהקליפ ומנערים את הרגליים. Mm -hmm. אז אמרתי, רגע, עושים את זה בכל מקום, למה לא לעשות את זה שם? אז לא קראתי, אני בכלל לא מאמין בלקרוא על עצמי את הצורה, גם כשאני מתאמן, גם כשאני רץ. אני אוהב את הגוף שלי, לא בא לי לקרוא אותו בשביל עוד חצי שעה, שעה יותר טוב, חסרים שניות, זה לא... לא אוהב שאני. מעניין. כן. ומה האכפנות עשתה לך בעצם? אז לי תמיד היו, רק אובחנתי לפני <אד> 10, 15, שאני לא זוכר, עם כף רגל שמאל טיפה יותר רחבה. אז הייתי קונה New Balance לא שנים, ממתג אותם פה, וזה עזר לי קצת, אבל תמיד הכאיבה לי רגל שמאל. בנעליים של המגפר, הקיפי, <laughs> אז האצבע הקטנה שלי תמיד הייתה עושה חור. <laughs> הקבוע, הייתה עושה חור, כי פשוט היה לה מקום. וואו. <laughs> אז הייתי קורא לה אצבע מרדנית, אבל לא הבנתי. ואגב, ל-70% מהאנשים יש באמת כפות רגל או רגליים לא תואמות, או באורך, או ברוחב של כפות הרגליים. אז... אז, ואז שעשיתי את הטריאטלונים ועוד נעלתי אה, נעליים לאופניים, בכלל קרה לי את הצורה, כי זה נעליים אה, לא מוגזמות, זה לא נעל לטיפוס, אבל הם נעליים צרות, ועוד עושים את הקליק. הייתי יורד מהאופניים בכאבים. אגב, יש אימון שלם בטריאטלונים, שאתה לא צריך לעשות אם אתה בלי נעליים, שנקרא בריק טריינינג, שאתה עובר מהאופניים והתנועה הזאת לריצה. אבל אם אין לך נעליים, אתה בכלל לא צריך לעשות את זה. אז בקיצור, כשהורדתי את הנעליים, הבנתי שזה לא שהרגל שלי בעיה, הנעליים זה הבעיה. <laughs> <laughs> אני לא צריך לפתור את הבעיה, <laughs> אני נולדתי ככה, הכל בסדר, ככה, ככה יוצר שם אותי. הנעליים זה הבעיה, וברגע שהורדתי את הנעליים, לא היו לי בעיות. מה <laughs> גם <laughs> שאחרי שזה המשיך, אני, כשהתאמנתי למרתון של ניו יורק, שרצתי ל-2017, היו לי שם כאבים נוראיים, היו לי כל מיני שרירים שנמתחו שלא ידעתי, והיה ממש ריצה עם נעליים מייצרת המון בעיות. ברגע שהתחלתי לרוץ ללא נעליים, הרבה מהבעיות מה האלה לא היו קיימות יותר, הייתי יכול לרוץ יותר, התאוששתי הרבה יותר מהר, רצתי יותר טוב, השתמשתי בגוף, ואותו כנעל היה עם האופניים. שמע רק, שרואים מישהו רוכב, האיירון מן זה 180 קילומטר, בוא, זה חיפה, תל אביב, וחזור. <laughs> אז אתה יודע, גם הטריאטליסטים, גם כולם, כאילו, מה אתה עושה ולמה <laughs> אתה עושה, מתחילות הרבה מאוד שאלות. והייתי אומר להם, תקשיבו, באופניים, אתם ממש מייצרים ואט, מודדים את זה במתח נכון. חשמלי, ואטים. ואז הייתי אומר להם, תגידו, לאן הולך כל המתח הזה שאתם מייצרים ומודדים? לא יודע. אמרתי להם, אני אגיד לכם לאן זה הולך, זה הולך ישר חזרה לשירים שלכם, זה לא משתחרר לשום מקום. אז אתם משפרים את הכושר והורסים את הגוף. <laughs> מעניין, לא חשבתי על זה אף פעם. כן, כי כל החשמל, אתה מייצר חשמל, מייצר חשמל, מייצר חשמל, ואין לו לאן ללכת, כי אתה מבודד או על צמיגים של אופניים, או על נעליים, או שניהם, או בריצה, אתה כל הזמן מייצר מתח. שמתח גם בפעילות וגם עם הדפיקות וכל ה... וכשהיית הכי אז לאן המתח הלך? לאדמה. אני מקורקע, הוא יורד לאדמה. אני גם ישן מקורקע. אני, יש לי מרבד קירקוע או הערקה, mm. כמו סביכה חשמלית רק של קירקוע. כשהייתי במשרד, כבר ידעו, הייתי בא עם גרביים, כשחזרתי למשרד בקורונה, היה לי מרבד קירקוע, <laughs> ועל הכי אפילו לאוטו יש לי כבל הערקה. ומה אתה חושב על המרבדי קירקוע האלו? אני חושב שהם להיט, זאת אומרת... אבל הם אני... לא תחליף לדבר. לא, אבל תשמע, אם אני לא ישן בטבע, אגב, גם כשישנים בטבע, רוב האוהלים הם פלסטיק, אז נכון. אתה לא מקרוקה. אז גם זה עוד איזה שוס לחשוב עליו. לגמרי. וגם שקאשים, הם לרוב לא מכותנה, הם לרוב פלסטיק, אז, אז בעצם, <laughs> באופן מצחיק, אני <laughs> יותר מקורקל לישון כשאני ישן בבית, מאשר מישהו שהוא בחוץ בטבע באוהל, כי <laughs> הוא מבודד. נכון. בשבילי, רוב הפוקוס של היחפנות זה אלקטרומגנטיקה. זה לא... זה עוד הרבה דברים אחרים שנדבר עליהם. קח אותנו רגע לעומק, תסביר להם. אז איך ככה. על אה, היועץ שליליים, הש... חיוביים. כן, לגמרי. השמש מקרינה על כדור הארץ. טוענת אותו באנרגיה. אם לא היה לנו סטטוספירה, היינו פה ניצלים. זה אנרגיה מטורפת. אז הכל ניתן בסטטוספירה, למעלה, ואז הסטטוספירה נהיית גוף טעון. כמו שאתה עכשיו מכניס סטקה, אתה מכניס אנרגיה. עכשיו, בגלל שיש הבדלי מתחים בין הסטטוספירה לכדור הארץ, תמיד חייב להיות איזון מתחים. אז בכדור הארץ בערך... בה... כל שנייה בממוצע יש ברק איפשהו. בין הסטטוספירה והעננים וכל זה לאדמה. מה זה עושה? זה טוען מהסטטוספירה את פלנטה הארץ, בסדר? אז עכשיו בעצם יש לך גוף חשמלי ענק, שנקרא פלנטה הארץ. שטוח, לא, <laughs> דיון אחר, <laughs> לא ניכנס אליו <laughs> היום. לא לפוד הזה. <laughs> <laughs> לא לפודקאסט הזה. ואז האדמה היא טעונה ביונים שליליים, זאת אומרת, במתח חשמלי. אנחנו מסתובבים, אנחנו יצורים אלקטרומגנטיים, הלב שלנו, יש לו אגב פי מאה חשמל אלקט, אלקטרומגנטיות, חשמל מהמוח, והמוח, מערכת העצבים, אנחנו גוף אלקטרומגנטי שכל הזמן זז, כל הזמן בתנועה. ומהרגע שהתנתקנו מכדור הארץ בקשר ישיר, אנחנו מבודדים. מה זה אומר? עכשיו אתה חולה, אתה מייצר הרבה יונים חיוביים, רדיקלים חופשיים לצורך העניין. אני לא ביולוג או רופא. כן. קודש מקשיב. עכשיו, כשיש לך פטיש, כל דבר נראה כמו מסמר. אז כשמערכת החיסון עובדת, היא מתחילה לתקוף מלא דברים, גם אחרי שתם הטקס. כשאתה מקורקע, אתה בעצם לוקח את המתח הזה ופורק אותו לאדמה. די, גמרת לטפל בדלקת, במה שזה לא יהיה, אז אתה, אז אתה פורק את מה שאתה לא צריך. ונטען מהאדמה, זה תהליך דו-סטרי. אז בעצם הקרקוע... אם, אם הלך נגיד להרצאות, או נכנס לעבודה, אני בא עם סנדלים, אבל הסנדלים עשויות מאור, שהוא גורם מוליך. בארץ, למשל, אפשר לנגוע בקיר, בלטות, זה זה הכל חומרים מוליכים. מה שלא מוליך זה שטיחים. גם, גם אם אתה נמצא בקומה שלישית-רביעית, זה נחשב? איך? תכף איך... בבית זה נחשב כערכוע או לא? אני חושב שכן, ממה שאני מבין, כי הבלטות מחוברות לבטון, והכל חומרים מוליכים. אם יש לך שטיח, אז לא, אלא אם כן עשוי מקוטנה או משהו כזה. כמובן, לא פלסטיק, וגם פרקט, אם זה לא עץ טבעי. אז בפעל אתה לא באמת צריך ללכת לדשא הקרוב לביתך כדי להתקרקע, או לאדמה? לפי מה שהבנתי, לאו דווקא, אבל כמובן ששם החשיפה היא הכי גדולה וישירה, וגם שם... כרגע אם אתה עומד בבית, אתה עומד על שתי כפות רגליים. אתה הולך לדשא או ליער, אתה נשקע, אתה מיד כולך מקרוקע, או מוערק. וגם חשוב לזכור שלא צריכים רק להתקרקע עם כפות הרגליים, אפשר עם כל איבר בגוף בעצם. כן, יש הרבה נשים ש... יש תופעה כזאת של נשים בגיל העמידה, שנכנסות לגינון. ובפחות בארצות הברית. ואחת הסיבות היא שהן נוגעות באדמה, הן מתחברות, הן בכלל שמזדקנים. למה? כי זה גם מהידיים, זה יכול להיות לשכב, זה לא ממש משנה. ככל שיותר חלקי גוף נוגעים באדמה, הם מתקרקעים ומתאזנים בצורה אלקטרומגנטית. זה פן אחד של מה שאני קורא לו היחפיזם, או יחפנות. מאיפה הגעת בכלל לקרוא לזה יחפיזם? כי ראיתי שזה הרבה יותר מלהיות יחף. קודם כל, בארצות הברית, למשל, זה ממש טאבו שאסור. זה קשור לכל איני אספקטים כלכליים וחברתיים. ואני לא אוהב שאומרים לי מה לעשות. <laughs> uh, בייחוד שזה לא הגיוני. אז uh, זה uh, פיתח לי חסינות מנטלית, mental toughness. Mm -hmm. כי הייתי מתווכח כשהייתי נכנס לחנויות ומסעדות, היו או זורקים אותי ממקומות, כאילו... בטח לזה על תביעות, אם יישבר פה מה זה. אמרתי, אתם שוברים פה כוסות בצורה כל הזמן? אמרו לי, לא. אמרתי, אם שוברים, אתם לא מנקים? מנקים. אז מה אתם רוצים ממני? <laughs> אז קודם כל, זה היה מלטל תפנס, אני עושה מה שאני רוצה. ואני ישות עצמאית, ריבונית לעצמי. סבבה. דבר שני, זה פתר לי הרבה בעיות בריאותיות. אז אני כאילו, אני אחראי על הבריאות שלי, לא אף אחד אחר. אז <laughs> בשבילי <laughs> היכפיזם כמעט כמו דת. זה במרכאות דת של אחריות אישית. אני לא מצפה מרופא שיטפל בי, אני לא מצפה שאתה תגיד לי מה לעשות, אני לא מצפה שאתה תהיה אחראי עליי במסעדה או בחוף ים. וגם אם אני אוהב, הלכתי בדבר, דרכתי על פעם ראשונה של בחיים שלי על נאץ, כאילו אחד מהטאגס האלה. <laughs> וחייש שלי עוד דרכתי על אחד כזה, <laughs> היה חדש. דרכתי <laughs> על זכוכיות, נכנסתי לשדה סברייסים. <laughs> אז פשוט הוצאתי אותו, וקצת, אתה יודע, הזרמתי לשם דם. <laughs> עכשיו, גם בנושא הזה זה מאוד חשוב, גם בקור, מדברים על החורף, אני מסביר לאנשים שאני מקרר לי את הרגליים בכוונה, כי אז שהן מתחממות, הקירור והחימום, פות... מצר ומרחיב את כל אדם, מגיע לשמוד חמצן, שזה, אתה יודע, המקום הכי רחוק מהלב, זה כפות הרגליים. נכון. אז יש הרבה מאוד דברים עכשיו, בפן, זה הכל פן פיזי. כן. גם חלק קצת מטאפיזי המנטלי. איך באמת בחורף? הרבה שואלים אותי, איך לא קר לי בחורף? איך לא קר לך בחורף? אתה הולך רכף? קודם כל התרגלתי. Mm -hmm. דבר שני, אני קורא לזה to embrace the cold, לחבק את הקור. דבר שלישי, הכאב הוא אף פעם לא ברגליים, הכאב הוא תמיד במוח. הכאב מתורגם במוח, אז אם אני יודע למה אני עושה את זה, הרבה יותר קל לי. דבר רביעי, אני יודע שאני אתחמם, אני לא עכשיו חמש שעות, אתה יודע, אתקרר. אני פה, אני יודע שאני אשב אני לא אז... שם את הגרמיים שלי, מה? אתה יודע. כן. אז... וגם, זה פותר לי כל כך הרבה בעיות. אתה יודע, אתמול הייתי באיזה סדנה, ואנשים, היה שלוליות, ואנשים עם הנעליים והרגליים. אני הגעתי יחף, עברתי בכל שלולית שרציתי, אפשלתי קצת את המכסיים למעלה. נכנסתי הביתה, אני את הרגליים, שמתי גרביים, את המטקס, לא? כל כך אסורבך נעליים, אתה יודע, אתה כאילו, איזה נעליים אני אנעל, וזה צבע והגרבה. הלאה, אני יוצא מהבית, זהו. <laughs> הרבה מה קל שישמע אותנו לחשוב שאנחנו הזויים, אבל אני חושב שאם הם יחקרו וימשיכו להקשיב לנו פה בפודקאסט וינסו, אני, מה שאני אומר לאנשים זה פשוט שהם צריכים לנסות. להיגמל מהנעליים, זה כמו מוצץ לפי דעתי, ואנחנו צריכים לשחרר. אני לא אומר שיחפנות ויחפניזם מתאים לכל אחד. כל אחד צריך לבדוק כמו מתאים לו. לה... לא. ורציתי גם לשאול אותך, לאיפה אתה רואה את האכפניזמות חמש שנים? תראה, כבר עכשיו, ארצות הברית, ובכלל, מאז בורן טוראן, ועכשיו יצא בורן טוראן 2, נולד לרוץ, נולד לרוץ 2. אה, הוא הוציא עכשיו עוד ספר? כן, הוא הוציא עוד ספר. מעניין. כן, צריך לקרוא אותו. כבר היום, וגם בספר שהוא כתב את הראשון, מאמני ריצה כבר אומרים לאנשים בשני סיבובים האחרונים של אימוני אתלטיקה להוריד את הנעליים, להתקרקע. זאת אומרת, זה מתחיל לתפוס תאוצה. יש גם מרתונים יחפיסטיים. זאת אומרת, כשפניתי לאיירון בן... יש, ו... יש בעולם? כן. וואלה. אנשים רצים במרתון יחפים. אין עדיין מרתון יחפיסטי, אנחנו... כן. עושה אותו פה. נכון. זאת פתשה. <laughs> יש איזה באיטליה איזה, לא יודע כמה, איזה פעם בשנה, לא יודע כמה קילומטרים הם עושים. נו, בוא נלך. יאללה. יאללה. נבדוק. מהפודקאסט הזה, כל המיליונים. <laughs> ו... אז... אבל כן, בכיף. אז זו תפיסה שמתחילה להיות רווחת, בריצה. למה לקח כל כך הרבה שנים? הרי באנו משם, למה פתאום לחזור אחורה? כי שיווק. נכון. שיווק, מה, תראה, נעליים שאני גדלתי אי שם בשנות ה-70, 80 גם, הסנדלים של טבע נאות וכל זה, זה היה רק אור. לא היה שעם, לא היה פלסטיק, פשוט תעשיית הפלסטיק, שבאה עם תעשיית הנפט, היא... היא שורצת בכל מקום. גם נייק, חלק מהמחקרים, ידעו שהנעל לא טובה. Mm -hmm. מחקרים הראו שהנעל לא טובה. פשוט הסתירו את המחקרים ולא אמרו כלום, כי <laughs> צריכים למכור. <laughs> אז הרבה דברים של שיווק מוכרים לך דברים, כמו גבינה, אתה יודע, אנחנו המין היחיד ששותה חלב של בעל, בעלי חיים אחרים. כן. אין כזה דבר על כדור הארץ, ועוד כל מיני ומיני. אז כשאתה יורד לבייסיקס ואתה שואל, אוקיי, מי מימן את המחקר? מה רצו למכור לי? <laughs> אתה אפס מתחיל לגלות כל מיני דברים שהם לא קשורים בעצם למה שאתה צריך, הם קשורים למה שרוצים למכור לך. נכון. ונעליים, תשמע, לא אנטי נעליים, כן. קר, אז בסדר, אבל... למשל בישראל, שרואים אותי החרף, החורף, וזה, אני אומר, אחי, אין כמעט <laughs> יום בישראל, חוץ מהימים האחרונים, באמת, שבצהריים אתה לא יכול להוריד את הנעליים לאיזה 20 דקות באמצע של החום של היום. נכון. אין, אין, אין מצב. או את באתי מארצות הברית, שם זה קורה מישהו. שם בכלל, <laughs> הייתי הולך ב... תשמע, אפס עיקר להיות יחף, אני יכול להגיד לך מניסיון, אפס עיקר, ומינוסים בכלל. כן. אתה חוזר, הרגליים שלך אדומות, כי כל אדם, אתה יודע, שתולל. קרה לך שקיבלת קביעות קור? לא, אני לא... היה לי קר, ולקח כמה זמן שהרגליים שלי התחממו, אבל אני לא... מצחיק ביותר לשמוע מישהו שהוא יחפיסט שאומר, אני לא של קיצוניות, אבל אני עובד עם הגוף שלי, וזה גם הקטע המטאפיזי. תשמע, מאז שאני אייחף, וזה, אם חשבו שאני אזוי עד עכשיו, אז עכשיו תקשיבו. <laughs> כשאתה יחף, קודם כל חוש המישוש עובד. מה אנחנו עושים עם חוש המישוש כשאנחנו לא ילדים? כלום. מתחבקים, בני זוג אולי מתנשקים, ועוד דברים. אבל חוץ מזה, שוצאים מחדר המיטות, איך שזה לא יהיה. אנחנו לא משתמשים בחוש המישוש. כשאתה יחף, אתה חוש המישוש על אלף אחוז, כל הזמן. אז זה א', לפתח את החוש הזה, ובגלל זה המודעות לסביבה היא הרבה יותר גדולה. גם טיולים הרבה יותר כיפים, יחף, אני בטוח נכון. שאתה יודע. וגם כשמרחיבים את המודעות, אז פתאום מתחברים להכול. כי אתה לא אני הנעליים והטבע, זה אני והטבע. אני אוהב לשחות בתוך הפלנטה, בתוך גאיה, כי אני שוחה בתוך המים. אז אני קורא לזה שאתה שוחה, אתה בתוך הפלנטה, כשאתה בים, או בנחל, או בגבים, כמו שאתה אוהב. וכשאתה הולך, אתה עם הפלנטה. אז אני פתאום שומע את הטבע, אני מרגיש אותו, את הוויברציות, את המסרים, זה הכל חי. ואני גם יצור חי, אני פשוט הפסקתי להפריד את עצמי ממה שסובב אותי. בגלל זה אני גם אישית לא מסוגל לחיות בעיר, ואני, קשה לי מאוד אה, הסביבה האורבנית. כן. אז בסדר, אני הולך לגינה או לעצים כשאני בא לעיר, mm -hmm. פה אצלך יש כמות יפה של עציצים, אז זה מאוד טוב. ה-hmm. Mm אז זה גם מאוד חשוב לבריאות הפיזית ולבריאות הנפשית, mm -hmm. כי המתח הזה שנצבר בנו זה מתח, זה סטרס. אתה לא מפרק אותו, הוא הולך להתפרק על מישהו, על עצמך, על הבת זוג, בעב... זה הולך לצאת איפשהו. אנחנו... כמו שברוך בורא נקבים, אי אפשר להחזיק הכל. נכון. אז בסוף זה יצא, כמו, כמו פיפי, זה חייב לצאת. אז אתה ממליץ עכשיו מישהו מתחיל, כמה זמן הוא צריך להתקרקע ביום? <אח> כל יום? אני ממליץ כל יום. Mm -hmm. אני אומר, כמו מרשם רופא, רבע שעה עשרים דקות mm -hmm. ביום. יש מחקרים שאומרים שאפילו שעה של, קר... ששעה של קרקוע ביום, או הערקה, קרא לזה איך שאתה רוצה, היא ממש מחוללת אה, ניסים. וואלה. Mm -hmm. בהרחבת כלי דם, בהצהרת לחץ, במלא דברים. תאמין או לא, לחלק מהאנשים, נגיד עם סוכרת, או עם באמת את... אנשים שלוקחים תרופות של מדלי דם, הם צריכים לשים לב, זו תרופה חזקה. Mm -hmm. אז אני ממליץ, לפחות רבע שעה, עשרים דקות. אין בן אדם שלא יכול לעשות זאת, רבע שעה, עשרים דקות. עכשיו, שמע, אני שומע מלא אנשים, אני לא מסוגל ללכת יחף אפילו בבית, אני <אח> אומר, אל תלך יחף. תמצא גרביים, לא פוליאסטר, לא פוליאסטר. <אח> <אני> חוזר שוב, <אח> לא פוליאסטר. כותנה, בד, מה שזה <אח> לא יהיה, פוליאסטר זה בשביל פלסטיק, אתה לובש כפפה. <אח> ותלך עם גרביים, מה זה משנה? <אח> כל עוד זה מוליך, וזה מטורף. אני ממליץ להתחיל משם, בבית. קצת לגינה, דשא, אדמה, חול, מה, כאילו, כשאתה בא לים, מעט מאוד אנשים עם נעליים. נכון. יש לזה סיבה. אתה מדבר עם ילדים קטנים, שונאים נעליים. למה? כי הם יודעים. הם פשוט לא יודעים שהם טועים. Mm -hmm. מלא אנשים באים ואומרים, ילד שלי שונא נעליים. הם <laughs> אומרים, <ולא>, יופי, יופי, <laughs> זה לא טוב להם. <laughs> ומה הכי גרוע? שנותנים לתינוקות את הנעליים, מצרים להם את הגדילה הזאת. Mm -hmm. עכשיו, יש עוד דבר, כשאתה מתחיל להתאמן על... כפיזם או הזה, האצבעות רגליים נפתחות. נכון. ואז המנח יותר רחב, הרגל מתרחבת, הברכיים והירכיים יושבות על משהו יותר רחב, ואז יש גם פחות כאבי גב, כאבי צוואר. אנשים לא עושים את החיבור, אבל הוא שם. שהרגל שלך היא, היא ככה, אתה יודע, אני מראה פה, לא רואים, אבל כשאתה, מי ששומע, אז האצבעות דבוקות. כן. אז גם אפילו תרגילים קצת להרחיב, אני יודע לך, יש את הקטע הזה עם המרחיבן הזה, אני לא יודע אם אתה עדיין משתמש בו. בקושי. <laughs> אבל בסדר, הליכה okay. וכל זה עושים את זה. אני לא יודע אם המרחיבן הזה יותר מדי עזר. כן, בסדר. ניסיתי תקופה, אבל כן. לא התמודדתי איתו. <laughs> לא, אני חושב שהגוף שה... <laughs> הוא גאוני. תשמע, הרגל זה, זה מכונה מטורף, אני לומד עכשיו גם אנטומיה, לבעונות שלנו יש עצמ, עצמות. מובילות ושרירים בפני עצמם, בעונות של הרגל. זה... מערכת מטורפת, מה אנחנו עושים? לוקחים לא אותה, צומחים לא אותה. אותה בתוך כפפה. Mm -hmm. וזהו, מבטלים אותה. אז יש לך, עכשיו, למלא הצנים יש בעיות עם עקב אכילס. אין לי עקב אכילס, mm -hmm. כי הוא לא תקוע בתוך נעל. Mm -hmm. אז הרבה מהבעיות שיש לנו כביכול לא קיימות. מדהים. <laughs> כן, נע, זה כאילו... אותי שכנעת. <laughs> אתה יודע. אל תסובב ליד mm. אנשים שלילים, יש להם mm. uh, בעיה לכל פתרון. אז מערכת השיווק המערבית ובכלל, יצרה המון דברים לנוחות כביכול, שהורסים את החיים. נכון. Uh, ואם אתה רוצה חיים בריאים ורגועים ושלווים, אפס אולי אפילו מאושרים, אז תראה איפה אתה יכול לפרק. כי בשבילי עוד אספקט של כל הנושא הזה של החיים חופשיים, זה חיים נקיים. כי... 아, לא חשבתי לקרוא על זה אף פעם ככה, אבל הנעליים וכל הבידוד זה עצירות אלקטרומגנטית. אתה פשוט בעצירות, אתה לא משחרר. Mm -hmm. למה אנשים פתאום הולכים לטבע ומרגישים כל כך טוב בים? כי, כי סוף סוף הם משחררים. הם פורקים <אח> את כל המיטה הנחשמונית. כן, mm -hmm. אז אם אתה שותה הרבה מים, אתה יכול לפרק, וגם זה עוזר לך לצואה, ואם אתה בשמש, אתה מקבל ויטמין D, ואם אתה... פורק, אז אתה פשוט עושה את כל הדברים הנכונים, אז אתה אוכל אוכל לא מתועש, וגם לא אוכל נגיד הרבה בשר כדי להוריד את רמת החומציות. כן. ותגיד לי, איך הגעת לכל הפעילות התנדבותית שאתה עושה? אז אני, כשהייתי בגן חובה, המשפחה שלי עברה תאונת דרכים קטלנית, קיבדתי בה את אבא שלי ואחת מהאחיות שלי, זאת שלא הרביצה לי, כמו שאני תמיד אומר. ובכיתה, או י"א, אני הייתי בכיתה ד', הגיע אה, אה, בחור צעיר, שהוא עדיין, אז אה, הוא יצא, mm -hmm. שהוא עדיין אחי, 40 שנה אחר כך, mm -hmm. והוא התנדב איתי להיות כזה אח בוגר, כי אבא שלי לא היה, וסבא שלי בכלל היה צ'כי, שלא דיבר הרבה על ומאוד אהבתי על הקטע הזה של התנדבות, שאפשר לתת, וגם כשאתה נותן, אתה מקבל. אז נדבתי אחרי זה עם משפחה רוסית לעזור להם, נדבתי עם האוכלוסייה האתיופית, הייתי בצופים, אז המתנדבות ממש נכנסה לי לדם. אז כשנכנסתי לאתלטיקה, ש... שמע, בחיפה היינו הולכים לים ונוסעים ונוס, <אח> באופניים, ובחיפה, שלא כמו תל אביב, הכל עליות. <אח> אין, אין ירידות בחיפה, שלא יעבדו עליך. גם כשזה נראה ירידה, זה בסוף עלייה. אז, אז נכנסתי לקטע, זה מתוך צורך, לא מתוך איזו אה אהבה גדולה. ונכנסתי אה... יותר, אחרי שהתגרשתי, הייתי צריך, בארצות הברית, הייתי צריך פשוט לפרק את האנרגיה. והיה לי את החלום הזה של הטריאטלונים, אז נכנסתי לעניין הריצה, לא כל כך אהבתי לרוץ, כי הייתי רץ עם אבא שלי, אז היה לי קטע קשה. <coughs> ואז היה לי משעמם. אמרתי, אה, כמובן, לא, רק לרוץ, אני לא מקשיב למוזיקה גם, אני לא עם הגרמין, לא... אין לי מושג מה קורה. כשהייתי מתאמן למרטון, הייתי אומר לאנשים, מה שעה, מה שעה, שאני יודע כמה זמן עבר. חשבו שאני, גם באיירונמן, כמעט פספסתי את אחת התחנות של המעבר בין האופניים לריצה, כי קילדתי מהזמן. אז אמרתי, בוא נעשה עם זה משהו. בוא נעלה מודעות. כי תשמע, מי שיש לו זמן להתאמן, יש לו איזושהי פריבילגיה. קוראים לזה פריבילגיה, אבל זה איזושהי פריבילגיה של זמן בעולמנו המתועש. אמרתי, סבבה, יש לי פרי-לווילגיה, אז בוא נחזיר חזרה לחברה. אז אמרתי, טוב, נשלב. אז עשיתי כל מיני דברים. כמו שציינתי את האיירון מן, להעלות מודעות ליכף איזם. את החצי איירון מן, ג'אגלינג וגם תרומה לנוער שלימדתי. גייסתי כספים בחצי האורבן, שאני חושב שבגללו קיבלתי את הגוד ג'וג'ו, את הפוקס, <laughs> להגיע לאליפות עולם, גייסתי כסף ליוסטן, היו להם שם מצפות. רצתי עם הדגל <laughs> של טקסס על הגב, וחתמו לי עליו התורמים. <laughs> וכל מיני, אתה יודע, רצתי אתה עם מטוש... אז אתה משלב את האתגרים שלך עם uh, פעילות התנדבותית. כן, <laughs> כן. רצתי עם מטוש על הגב, uh, כי... כי אם כבר, אז כבר. כן. ולמה לא? וזה גם מערב את הקהל, ומערב חברים, ויותר כיף. <laughs> כאילו, אני בן אדם שאם אני כבר עושה, אני אומר בואו נעשה עוד כל מיני דברים ביחד. זה כאילו, כן. כל... למה לחשוב בצורה לינארית? משעמם. <laughs> <laughs> ולכמה אנשים כבר הגעת? מאיפה גם הגיע הכינוי של The Body MC? תספר לנו מה זה אומר. אה, כן, תודה. אז לחברה שלי קוראים The Body MC. Mm -hmm. יש בה, אני יודע, 50 שנה האחרונות הרבה טרנד של uh, mind over body, כאילו רוח מעל החומר, שסבבה, נכון, קודם כל אנרגיה, אין מה לעשות. אבל, או עם זאת, זה לא רחוב חד סטרי, זה לא רק מפה, מלמעלה למטה, זה גם מלמטה למעלה. בעברית זה מאוד יפה, זה נפש בריאה בגוף בריא. אז כאילו, ה-body MC היה the body, הגוף, ו-mc זה master of ceremony, יש את ה-DJ ויש את זה שמדבר, ואני אוהב לדבר. וגם אני אוהב טקסיות, לכולנו יש טקסים, איך שותים את הקפה בבוקר, הולכים לישון. אז אמרתי, אוקיי, אז תהיה אתה המאסטר של הסרמוני שלך, ותשתמש בגוף. תוודא שהגוף נקי, יתקלח פעם ביום אם לא פעמיים. שיניים נקיות, לשון נקייה, כאילו, תדאג לגוף, תדאג שהגוף יהיה במצב טוב, אז הוא ישרת אותך, אז ה-Body MC, כל התפיסה היא שכן, צריך להתפתח ורוחנית ונקות, לעשות הרבה דברים. מצד שני, גם הגוף הוא מכונה מופלאה, ואני אומר לך, עכשיו שאני לומד עוד יותר אנטומיה, וגם אני עושה עבודה... כמה זמן אתה כבר לומד אנטומיה? חצי שנה, משהו כזה. כלומר, למדתי הרבה על הגוף במהלך שנים, אבל עכשיו אני עושה גם קורס עיסוי, אז להתחבר עוד יותר לקטע הפיזי. נייס. אז זה מרתק. שמע, אנחנו יושבים במכונה מטורפת. נראה אם אני אדע אותה למבחן שלי חודש הבא, אבל זו מכונה מטורפת, באמת. שאנחנו לא מעריכים אותה. ממש לא, אנחנו לא יודעים, למשל, שאם נ, ננשום יותר, אחת הסיבה לנשום יותר חמצן, יכולים לפרק אנרגיה בגוף פי 18 יותר אפקטיבי. וואו. זה הסיבה, היא לנשום יותר עמוק, כי אתה יכול לפרק את תהליך ה-ATP, במקום לקבל שתי תוצאות או שני רכיבים, אתה יכול לקבל 36. מטורף. ואז כל מה שנשאר לך זה פחמן דו-חמצני שאנחנו נושבים, ומה? ומים, וכל העבודה היא, היא באמת... ועשיתם לי מקדש ושכנתי בתוככם, זה גוף האדם, זה לא עכשיו בית שלישי וכאלה, זה פשוט זה. זה, זה, זה מטורף באמת מה שהולך פה. אז זה כמעט ברמה של, חיל... של חילול הקודש, לא להתייחס לגוף הזה בצורה מעוררת יראת כבוד, כי זה גאוני. באמת, איפה שאתה לא מסתכל, מערכות שאתה נכנס, זה גאוני. אז הבא אני אמציא, הרעיון הוא כאילו, אחי, כולנו יש גוף סטנדרטי, ורובנו, טפו, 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 תודה לאל, הכל עובד גם, או הרוב עובד. אז כן. ספר לי איך הכרנו. אז גם כשהייתי בחו"ל, והייתי כבר יחף שנים, אז היו שולחים לי את הוידאויים שלך. תשמע, אתה צריך להכיר את רום, ההוא גם רץ יחף. בסדר, אני אכיר את רום. ואז עשיתי את האיירון מן, והפצתי את הסרטון, וזה, חייב להכיר את רורו. הלאה, לא הסקתי לשמוע את השם שלך. אתה עם סי עולם ואני לא. חובק עולם. אז, אבל אני בסדר, בסדר, שיעשה איירון מן, נהיה כיף, נדבר. ואז התחברתי בפייסבוק לדיקלה, השם ירומם את שמה, בגולן, היחפיסטית שלנו בגולן, שרצה, תובלת הכול. ואז היא אמרה שיש סוף סוף התאגדות שלי יחפנים. נכון. שניים ביוני 2023, גם הכרתי <מת> אותה בזוג שלי, <מת> יום מכונן. <מת> אז אחר כך אבל הכרתי אותה. ואז ואז הכרנו, ואז עשינו את הסרטון, מישהו צריך להחזיק את המקל. <מת> ו... והתחלנו לדבר, ומיד התחברנו, <מת> כי... <מת> כי... תשמע, מישהו יחף כל הזמן, שזה בערך איזה ארבעה מאיתנו, אתה... <מת> אני... דקלה שציינו, ועודד, mm -hmm. שגר בירוחם, שהם כאילו גם רצים וגם פעילים יחפים, אבל כל הזמן הם לא נכון. כאילו רצים, יחפים, ואז נועלים נעליים. Mm -hmm. אתה יודע שזה אורח חיים אחר. נכון. אתה יודע שזה בן אדם שהוא נתקל בהרבה מאוד קשיים, שהוא סופג ביקורת בכל מקום, בעבודה, משפחה, הכל, ואתה יודע שהוא ממשיך לעשות את זה. אז יש שם משהו. נכון. אז החיבור היה שמחתי מיידי, וגם, אתה יודע, שאתה מצטלם, וגם עושה דברים, ומקדם, מייצר תוכן. זה מאוד חשוב ללמד את מה שיש לנו, כי אנשים לא מבינים. אז בהתחלה, אתה יודע, זה מקרה קיצון, <אח> אז גם המשפט של גנדי, בהתחלה צוחקים עליך, אחרי זה אומרים שאתה משוגע, <אח> אחרי זה מנסים לעצור אותך, ואז מצטרפים אליך. <אח> אתה רואה <עוד>, את <אח> כל <אח> הילדים האלה של דור הטיקטוק וכל הזה. נכון. <אח> <אח> אני פשוט בא לזה אולי בצורה יותר סאחית, אני גם לא מעשן, לא שותה, לא משחק סנוקר בשבת. אז... אבל יש לזה הסברים מדעיים מוחלטים, זה לא פה סתם ככה. אבל... אתה יודע, למה לבלבל אנשים עם עובדות? נכון, לגמרי. לא בגלל זה אני יצאתי עם כל הסרטונים, התחלתי לעשות סרטונים, אני יוצר תוכן מעל עשור, ואז... כל הזמן אני משתף מהאורך חיים שלי, ואז גם גיליתי את כל היחפנות, אז גם התחלתי לשתף מהיחפנות, ולאט לאט גם הסרטונים האלה התפוצצו, אבל כל העניין הוא להעביר הלאה את מה שאני חווה ואת כמה שזה עשה לי טוב. וזה מצליח, כי זה נוגע באנשים, ואנשים שולחים הודעות, ואנשים, לא יודע, הם הופכים להיות יחפניזם לגמרי, אבל הם, הם חווים את זה, לפחות, לפחות הם מנסים. <laughs> <laughs> לא, לגמרי, תשמע, אותי שואלים אותי, בטוחים שאני מסומם. חופשי. <laughs> אז אומרים לי, על מה אתה? <laughs> כאילו, שמחת חיים וסחיות, ואני עף על, אתה יודע, גל שנשבר, או על ש... איזה דשא אפילו. <laughs> ואני אומר, על מה אני? אני על רגליים יחפות. <laughs> אני מחובר <laughs> לאדמה, זה <laughs> כל כך פשוט. אתה יודע, את הדברים הפשוטים אפשר למכור. ואי אפשר לסבך. נכון. <laughs> <laughs> ואתה כאילו אומר, אני פה על פלנט הארץ. כאילו, לקח אלף אנשים בעשר דורות, שזה יהיה אני, מתמטית, <laughs> זה שתיים חזקת עשר. או, או אתה יודע, שזרע אחד יקלט בביצית זה אחד למיליון, כאילו, הסיכויים שאנחנו פה הם מטורפים. <laughs> אז לבוא ולא לכבד את זה? כאילו, לבוא ולא לעוף על זה בצורה מוחלטת? לא שיש לי בעיה עם חוסר סאחיות, שאנשים מעשנים או שותים, אני <laughs> כאילו... אני, אתה יודע, אני אוהב את המודעות שלי כמו שהיא, ואני <laughs> עובד הרבה בשבילה. אז בסדר, בשביל הכיף, סבבה. אני לא... הבריאה, החיים, בשבילי היכפיזם כביכול. זה עוד דרך להתחבר למה אני עושה כאן, למה אני עושה כאן. ולחוש את המקום המטורף הזה. שמע, כשאתה מסתכל בטבע, שפינוזה אמר, mm -hmm. God is nature, הטבע אל, הוא אלוהים. כן. זה יפה יפהפה, גם כל מסביב, אתה יודע, אין, אין קווים ישרים, אתה יוצא לטייל, אין קווים ישרים בטבע, אין שום mm -hmm. דבר מרובע. הכל עגול ויפה ומשתלב. <laughs> אז אני רוצה, אני רוצה את זה. <laughs> <laughs> תן לי מזה. <laughs> תגיד, מה החלום הבא? Uh, אני רוצה לעשות סרט. Uh -huh. אני בתהליך כבר שנים של לעשות סרט. Uh, הוא התחיל בתור... Uh, אני אוהבתי גם שאתה שואל תמיד את השאלה הזאת. Uh, הוא התחיל בתור סרט על תאונות דרכים שחוויתי להגדיל מודעות בישראל, ומדינת ישראל עדיין בממוצע, לצערנו, נהרג בן אדם ליום. יש לך היכל של מאה איש שאני מרצה בפניהם, תוך שלושה חודשים אין אף אחד שם, טפו, טפו, טפו. Mm -hmm. ואז התפתח לסרט על מציאת נהג המשאית שהתנגשנו בו, וכשמצאנו אותו אחרי 40 שנה ושבועיים בדיוק... וואו. Wow. זה הופך להיות סרט על התמודדות עם טראומה ו-PTG, Post-Traumatic Growth. Mm -hmm. והיחפיזם זה חלק מזה, זה כאילו, שמע, אנחנו נמצאים עכשיו, שאנחנו מקליטים, אתה יודע, עדיין יש תלחימה בעזה, נכון. אנחנו משלהי ובעיצומה של הטרגדיה הכי גדולה בתולדות מדינת ישראל. Mm -hmm. אתה יודע, אתה היית שם, אני עקבתי, mm -hmm. אני דאגתי לך, mm -hmm. אתה אח. יהיו הרבה שריטות, אחי, יהיו הרבה, הרבה, וכבר יש mm -hmm. המון המון שריטות, מהנובה, okay. אנשים שאושפזו בכפי... זה, זה שובר את הלב. Mm -hmm. אז אם אני יכול לעזור עם הדוגמה האישית שלי, של ה-PTG, Post-Traumatic Growth, שיהיה פחות פוסט-טראומה, כי הפוסט-טראומה זה כשטראומה לא מתועלכת, mm -hmm. לעזור לאלומים, לעזור לאנשים שזה נורא מה שאנחנו עושים שם. Mm -hmm. בין אם זה צודק, לא, לא נכנס לזה בכלל. כן. Okay. לתת בניינים, להילחם, אתה חילץ את האנשים על סף מוות או מה, זה, זה נורא, mm -hmm. זה לא... זה לא משהו שאנחנו חושבים שנעבור בחיים שלנו, אבל כן? זה... כן, זה לא כיף. אני לא חשבתי שאני אהיה במלחמה, אומר לך באמת. כן. אתה יודע, לנו כן. מעצרים, בשירות וזה, בסדיר, אבל... <עכשיו> אבל לא האמדתי שתהיה מלחמה כזאת ב... לא יודע, בעשורים ב... ב... האלו, אבל חווינו את זה. כן. ועדיין, ותשמע, זה לא שאתה חווה משהו כך טראומטי, אתה מאבד אותו עד שאתה באלף אולי מאבד אותו, אז אני לא מאמין שאפשר להשתחרר מזה לחלוטין, לפחות לא מניסיוני, אבל אפשר לחיות עם זה, אפשר ל... את זה, אז uh, את ה-Body MC, החלום שלי, הרצון, זה, זה לעזור לאנשים, בגלל זה גם חזרתי לארץ, לה, לעזור, לסיים פה דברים, להגיע למצב ש... שיש פחות סבל. Mm -hmm. כי הכאב הוא טבעי, הסבל הוא מבחירה. אני יודע שזה מאוד אנטי-יהודי להגיד mm -hmm. את זה. אבל mm -hmm. uh, שיהיה פחות סבל. לגמרי. Mm -hmm. כי גם ההשלכות של מה שאנחנו עושים הן נוראיות, זאת אומרת. אתה יודע, גם עלו כל מיני, לשטח את עזה וכל... Mm -hmm. אחי, יש שם אנשים. Mm -hmm. יש קומץ אנשים שם, או הרבה אנשים שהם לא בדיוק חובבי אדם, mm -hmm. אבל יש שם אנשים. אז איפה האחריות שלי בנושא? מה האחריות האישית שלי, mm -hmm. של גיא, אזרח מדינת ישראל, 2024? Mm -hmm. שם? Mm -hmm. ב... ליצור השראה, שאנשים אומרים, רגע, אני רגוע, הכל טוב לי, אני... لا, لا, למה להרוג מישהו? Mm -hmm. <laughs> <laughs> למה נוצר המצב הזה? זה בעצם הולך מאוד מאוד עמוק. Mm -hmm. כי תשמע, כשהיית בפינלנד ועשית את זה, לא היית צריך לדבר פינלנדית, אתה יודע, אנשים מבינים, אתה רץ, יחף. נכון. אני עשיתי את איירון מנט, סליחה. אף אחד לא היה צריך לדבר איתי, לכולנו יש כפות רגליים, לא לכולם, חלק היו שם כאילו נכים. מעורר סקרנות לדרך אחרת. אז זה כאילו לאן שזה הולך, וגם ההרצאות שאני עושה, וגם ההתמדדויות שאני חושף, הם לא... זה לא אני, זה הסיפור שלי. ואם אנשים יכולים ללמוד ממנו משהו, אז אם מישהו עכשיו מתמודד עם פוסט-טראומו, יכול להגיע אליך? כן, יכול להגיע אליי. אני עושה, אני לא אוהב לקרוא לזה קואוצ'ינג או ייעוץ או ליווי, גם מילה בעייתית בארץ. אני עושה הנחיה. תרצה, תבוא, לא תרצה, לא תבוא, תמשיך. עושה זום היכרות, ואז אנשים יכולים להמשיך משם. אני מפיץ, אני אפיץ גם, יש לי עשרה כלים להתמודדות רגשית, ועוד דברים שאני מפיץ, סליחה, בחינם. הגוף גם משחררת שלו. אז אני אני חושב שיש הרבה מה לעשות, זה לא... טראומה זה לא גזר דין לכל החיים, לפחות בתצורתה המסוימת. אתה יודע, אני מרגיש שאני מסתובב עכשיו המון, ופה יש הרבה אנשים שואלים אותי איך היה וזה, והרבה אנשים אומרים לי, תאחר יש לך פוסט-טראומה, אני מאוד מרגיש שדוחפים לי את העניין של פוסט-טראומה. עכשיו, ברור, עברנו דברים, גם יש אנשים, אתה יודע, שנפלו להם לוחמים וחברים בקרב, טפו טפו, אצלנו ביחידה לא קרה. אני אומר, אבל, שוב פעם, מאוד מרגיש שדוחפים לי את הפוסט-טראומה כל הזמן, אבל חשוב להבין שזה גם משהו שיש כלים להתמודד איתו, ולא כל אחד שהיה בעזה יוצא מפוסט, עם פוסט-טראומה. צריך להבין, כן צריך לעשות טיפול, אני גם אלך לעשות טיפול כלשהו. אבל אני לא מרגיש שיצאתי בפוסט-טראומה מהאירוע הזה, גם אני מרגיש מאוד שהחלנו וכן איבדו איתנו דברים, לא עד הסוף ולא כמו שחשבתי, אבל כן איבדו איתנו בתור קבוצה לפחות. מדהים, זה מדהים שהגיעו למודעות הזאת, אני הולך בדיוק ככה זה לפגוש איזה ידידה שלי שאבא שלה היה הלום מלחמת יום כיפור ולא מאובחן איזה 30 שנה או, או יותר, 40. תראה, טראומה זה פצע, זה מהפירוש שלו ביוונית. פוסט-טראומה באה... מ-IT עלו לך אם אתה מודע לזה, ואתה מטפל בזה, ואתה יודע שזה חרא, ומדבר על זה, אז זה לא יהיה שם. Mm -hmm. ילד שנופל, מיד בוכה, ככה הוא מתהלך. טראומה, נפילה היא כאב, זה טראומה. אז זה לא חייב. עכשיו, חלק מהדברים יצאו אחר כך, כשנרגעים, רק כשתחררת, אתה יודע, אז אתה כאילו כן. עדיין ב... אני חי. בסדר, אז צריך לדעת גם... כל המדינה, בין אם היו במילואים או לא, חוו טראומה. נכון. אין, אין בית בישראל שלא מכיר מישהו שאומת, נכון. או נחטף, או... מדינה קטנה, בוא. וכאלה מספרים. כבר הגענו ליותר מאלפיים הרוגים. אז, אז גם שם צריכה להיות רגישות אחרת לאיך דברים אמורים, מה עושים איתם, איך מדברים עם אנשים, איך לא מניחים הנחות. עכשיו, זה רק המלחמות, שתבין, תאונות דרכים בישראל כבר לפני עשור, עשור וחצי כבר עברו את כל המלחמות ונפגעי הטרור ביחד. וואו. כן, אף אחד לא מדבר על המלחמה בדרכים וכמה היא הכי קטלנית בתולדות מדינת ישראל, ונמשכת, היא לא נעצרת. גם שם יש טראומות ואנשים, וקיצור. יש עבודה. יש, יש <laughs> מה לעשות, כן. <laughs> <אתה> עושה רושם. <ראשה. laughs> אני גם חולם, אתה יודע, <laughs> ליצור איזה... חוות או מקומות טיפול, היה כזה של חוות רונית לנובה, או, או, או קורסים, או, או עזרה לאנשים, שקבלו את זה עכשיו. Mm -hmm. כי זה הכי הכי חשוב. כמה שיותר קרוב, יותר טוב. כי אז לא נוצרים רבדים על רבדים. זה מטופל yeah. עכשיו. Mm -hmm. טבע, ריצה, אכילה נכונה, צחוק, בכי, דברים מצוינים. אני שם מה שאני קורא את הדיסק של הפיגועים, בוכה. אתה יודע, כשהייתי גדלתי בשנות ה-90, אז כל פעם שהיה פיגוע, וגם, אתה יודע, שהתחילה רחימה. היה לכם בחיפה את האוטובוס עם התלמידים. כן, והיה גם את המסעדה ליד הבית שגדלתי, ובתל אביב היו מלא, וירושלים, אז אתה יודע, אז כל המוזיקה העצובה הייתה עולה. אז אני שם לעצמי מוזיקה עצובה. אחד הכלים, ובוכה, ומשחרר, בלי בעיה בכלל. תגיד, איפה אתה רואה את עצמך בעוד חמש שנים? בחיים, בשאיפה. על פלנטה את הארץ. Mm -hmm. אה... הלא, לא יודע, אתה יודע, אני... אני מקווה שאני אוכל... אני לא כל כך רואה איפה אני אהיה, אני מקווה, אני יותר חושב על זה לאיך אני אהיה, אני מקווה שאני אהיה פחות דביל. <laughs> אה... קודם כל. <laughs> זה <laughs> תמיד בסימן שאלה, בייחוד כי אני גבר. אה... וגם אה... שאני אהיה במצב שעזרתי להרבה יותר אנשים אה, להתמודד, להבין, לתהלך. אולי אפילו ברמה בינלאומית, אתה יודע, שעשת ארצות הברית, כן, הרווחתי שפה, אז... לא יודע, 2029, שנה לפני <laughs> 2030, 2030 אג'נדה, <laughs> מי יודע מה יהיה. אז אבל בסדר, יהיה בסדר, זה... עוד יום על פלנטה ארץ. <laughs> בצורה <laughs> הפיזית. רק עוד, אתה <laughs> uh, יודע, עוד כסות. גיא <gay> צ'וק, תודה רבה שהגעת היום. אני מעריך את זה מאוד. כן. בשמחה. תודה לך שאתה מפיץ את החומר ואת כל uh, מעריצי הטיקטוק השונים, mm -hmm. ואני מרגיש שהרמה הבאה היא כאילו, ונעשה אותה אולי ביחד ומעבר, זה ממש, אתה יודע, חינוך uh, בריאותי, עכפני, או עכפיסטי, כי, כי הילדים אין להם קול ומודעות, אז הם מתנגדים, mm -hmm. ואנשים בוגרים, מכפוף עם יותר או פחות. <laughs> הם אלה שנותנים להם גושפנקה, ונותנים להם את האישור, אז אה, בכיף, תודה לך על כל מה שאתה עושה. תודה שהגעת היום, אה, וחבר'ה, תמשיכו לעקוב בכל הפלטפורמות, אה, אני אשים גם את הפרטים של הפלטפורמות של גיא צ'וק, בבאדי אמסי, בכל הפלטפורמות. אה, תודה שהייתם איתנו פה היום, ותחכו לעוד פרקים, אנחנו נמשיך ליצור פה תוכן. אמן. ואל, ואל תשכחו להוריד נעליים. אם שמתם אותם <laughs> בכלל. כן. <laughs> <laughs>